אם אתה קם בבוקר עייף, אם אתה מרגיש מרוקן, אתה מרגיש מן הרגשה כזו שאתה עייף מן החיים, זה לא בגלל שעבדת קשה. אתה צריך לעצור לרגע מהחיים. לא לרוץ. הסבל של החיים, הקושי עם הילדים, הבעיות שיש לך עם ההורים, הקושי שיש לך עם הבעל, אלה הדברים, הלחצים של המשכנתה, של השכירות, החשמל, הארנונה, מתישים גומרים עלינו. לעצור, לחשוב שנייה, למלא את הנשמה. שלמה המלך אמר, והנפש לא תמלא. מה זה הנפש לא תמלא? אי אפשר להזין את הנפש בדברים שלא ממלאים אותה. אנחנו מזינים אותה בכל מיני מקומות, בכל מיני הנאות, באילת, בדובאי, בכל מיני מקומות בעולם, באמריקה, לוס אנג'לס. אתה צריך להזין את הנפש שלך בתורה, להחדיר לנפש שלך קצת רוחניות, קצת דברים אמיתיים, קצת רגע אחד לנשמה, ימלא אותך ויתן לך כוחות.